אנוכי, אלון וגיל איתנו ביחד. אחר הצהריים טובים לכולם, אנחנו נרגשים למשדר המשותף של מלאם ושל מתג לקראת הבחירות בארצות הברית, ואני מתכבד להעביר את שרבית הניצוח ליוכי ארליך. יוכי, בבקשה. שלום לכולם, שמי יוכי ארליך, אני מהמרכז למורשת מודיעין, אתר ההנצחה הממלכתי של קהילת המודיעין בגלילות. אני שמחה לפתוח שידור מקוון משותף עם מתג, והוא לקראת הבחירות בברית. נובמבר הגיע, היום הראשון בחודש. מחרתיים היום הגדול, הבחירות לנשיאות בארצות הברית. כל הקלישאות כבר נאמרו על חשיבות תוצאותיהן. כשאמריקה משתעלת, אנחנו חוטפים דלקת ריאות. בצורת בישראל היא לא נחמדה, אבל בקליפורניה היא אסון. אני רק רוצה להדגיש את מה שהבנתי לאורך השנים ממי שהתבוננו, חקרו וכתבו על ארצות הברית. גדולתה בין היתר ביכולתה להשתנות עם תחלופת האתגרים. אם צריך לעבור מייצור מכוניות לייצור טנקים. אם מאיימים על בחורתה, היא מגיעה לירח תוך עשור. יכולת מופלאה. לגבש משאבים, לשנות כיוון. שלובה בה היכולת להחליף הנהגה, והיא אכן מוחלפת בהתאם לחוקה ולחוקים. מחרתיים נצפה מרותקים בפרק נוסף בתולדות הדמוקרטיה הזאת. האם יהיה זה פרק של מפנה? טראמפ? ביידן? הערב נשמע שני מומחים בנושא. הם יחכימו אותנו, אך גם ימליצו מן הסתם לחכות למחרתיים. גיל הורוביץ, ראש תחום מחקר לאומי אזרחי במשרד לענייני מודיעין, ינסה לעשות לנו סדר בתמונת המצב שיש בה הרבה יצרנים והרבה צרכנים. ואלון פינקס, יועץ מדיני לארבעה שרי חוץ וקונסול כללי בניו יורק, ינסה לבחון האם הפינקס באמת פתוח. גיל, בבקשה. טוב, ערב טוב לכולם. אני רק אעלה את המצגת. אוקיי, ערב טוב לכולם. אז כמו שיוכי אמרה, אני, החלק הזה בערב הזה התמקד במרוץ הסוסים, הסתכלות, חלקה הגדול יהיה מאוד מאוד טכני על סקרים ומה אומרים, וגם ניסיון להשוות למה אמרו ב-2016 ומה קרה. תמונת המצב האלקטורלית כמו שהיא מסתמנת במרוץ לנשיאות, ולאיזה תרחישים אנחנו צפויים, בלילה של ה-3-4 בנובמבר. אני אתייחס בהמשך גם למרוץ על הסנאט וגם מעט לבית הנבחרים, זה יהיה בחלק האחרון של ההצגה. תראו, למעשה, הליך הבחירות בארצות הברית, הבחירות עצמן כבר, הייתי אומר, כמעט הסתיים. אנחנו 48 שעות לסגירת הקלפיות בחוף המזרחי כמעט, למעלה מ-92 מיליון אמריקאים נכון להבוקר, כבר הצביעו, זהו, הסתיימה הצבעה המוקדמת פחות או יותר. יש מדינות שבהן מספר המצביעים כבר עכשיו חצה את 2016, יש התלהבות גדולה מאוד של מצביעים לצאת השנה להצביע, ולא בכדי. הצפי הוא לאחוז השתתפות גבוה מהרגיל בבחירות האלה, לא בכדי, משום שהבחירות האלה הן פרקטיקלי משאל עם על טראמפ. לכאן או לכאן יש הרבה סוגיות על הפרק, יש משבר פנדמי חמור וניהול, בעייתי שלו, יש משבר כלכלי חמור, יש מאבק בין גזעי בארצות הברית, הרבה סוגיות על הפרק, אבל בסוף בסוף, בשורה התחתונה, הבחירות האלה הן בחירות על כן או לא טראמפ, ולכן משני הצדדים אנחנו רואים התלהבות לצאת להצביע, אנחנו רואים גם הרבה מאוד מתח. יש, הבחירות האלה מתאפיינות במתח יוצא מגדר הרגיל ביחס לבחירות קודמות. הייתי אפילו אומר שיש פה ממש די דלק באוויר, עם תוצאות מסוימות או היעדר תוצאות מסוימות ביום רביעי לפנות בוקר, יכול להיות שאנחנו נכנסים פה בכלל לאירוע שהוא לא באזור האלקטורלי בכלל. ועל זה אנחנו נדבר היום. כמו שאמרתי, הליך הבחירות, אמנם רובו מאחורינו או חלק גדול ממנו, מבחינת התוצאות יכול להיות שייקח עוד כמה שבועות בכלל עד שנדע, יכול להיות שזה יגיע לאזורים אחרים, לאזורים של בית המשפט בכלל. לפני שנתחיל, רק נעשה איזה אישור קו זריז, אני מניח שהקהל פה ברובו מכיר את שיטת האלקטורים בארצות הברית, כל מדינה מוקצה לה בהתאם לגודל אוכלוסייתה, בהתאם למספר חברי הקונגרס שלה,
מוקצים לה מספר אלקטורים, השיטה היא המנצח לוקח הכל. מי שלוקח את מדינת מישיגן, לוקח את כל 16 האלקטורים של המדינה, וצריך להגיע עם זה למספר הקסם 270, שזה המספר שחוצה את האמצע. בואו נסתכל איך הגענו עד הלום, בחירות 2016. בבחירות 2016 אתם יכולים לראות, הילרי קלינטון קיבלה 2.9 מיליון כמעט קולות יותר מטראמפ בספירה הכלל אמריקאית. זה 2.2% מסך הקולות, מסך הקולות המצביעים, שבהם הילרי קלינטון ניצחה. זה לא השתקף בתמונת האלקטורים, בגלל הבעיות המובנות בשיטה האמריקנית. טראמפ לקח 306 אלקטורים, הילרי קלינטון לקחה 232 בלבד, היה פה שיפט של הרגע האחרון במספר מדינות, תכף נתייחס אליהן, ולכן הבחירות האלה הלכו לטראמפ. אלה המדינות שעליהן קם ונפל העניין. מה שנקרא מדינות חגורת החלודה, זה חלק ממדינות חגורת החלודה, או החומה הכחולה, גם כך, וויסקונסין, מישיגן ופנסילבניה, על סך של פחות או יותר 78 אלף קולות, שנדדו די ברגע האחרון, לפחות לפי תמונת מצב הסקרים ערב הבחירות, נדדו מצד לצד או למפלגה שלישית. טראמפ לקח את שלוש המדינות האלה, מדובר פה על 0.06% מקולות המצביעים האמריקנים שהכריעו את בחירות 2016. זאת השיטה, אין מה להתלונן על השיטה, עם זה עובדים. מספר הקסם, כמו שאמרתי, הוא 270. בשביל לחצות את ה-270, ביידן צריך להמיר 38 אלקטורים מצד לצד. 38 אלקטורים אומר שהוא לא יכול להסתפק רק בשתיים משלוש המדינות שעברו להילרי קלינטון ב-2016, הוא צריך את כל, את כל שלוש המדינות, או קומבינציה אחרת. ועכשיו בואו נראה איך נראה המגרש לקראת יום שלישי בערב. אז זה המגרש, אתם יכולים לראות אותו, מגרש מאוד מפותח, כשהצגתי את ההרצאה הזאת פחות או יותר לפני כמה חודשים, המגרש הזה היה הרבה יותר דליל, היה לנו בעיקר את מישיגן, וויסקונסין ופנסילבניה. פה אנחנו רואים את הפוטנציאלים. מה אנחנו רואים פה? כל מה שצבוע בכחול, אלה מדינות שבבחירות 2016 היו של טראמפ, ולפי הסקרים, נכון להיום, יש מיועדות לחצות את הקווים ולהיות מדינות, או עשויות להיות מדינות של ביידן. בסך הכל אנחנו מדברים על 181 אלקטורים, אם אנחנו סופרים גם את הכחול הבהיר, את טקסס, את ג'ורג'יה, אוהיו ואיווה, הסקרים שם אחרים קצת מהסקרים במדינות האחרות, נגיד את זה ככה, אני לא מעריך שטקסס טיפול, אבל אין לדעת, זה הפוטנציאל, 181, אם מדללים את המדינות הכחולות הבהירות, אנחנו עדיין על 103 אלקטורים שיש להם סיכוי טוב לחצות את הקווים. מנגד, אנחנו מדברים על 20 אלקטורים במדינות שהיו מאוד צמודות, אבל נפלו בצד של הילרי ב-2016, נבדה, מיניסוטה וניו המשיר. חייבים להגיד, לפי תמונת מצב הסקרים כרגע, לא נראה שמי משלוש המדינות האלה הולכת להחליף צד, ולכן, אם צריך לאפיין את המשחק של טראמפ לקראת בחירות 2020, המשחק הוא דיפנס, הוא משחק הגנה, הוא צריך לדאוג שכמה שפחות, לפחות ברמה האלקטורלית, זה המשחק שלו, כי יש לו עוד כמה משחקים שאני אדבר עליהם בהמשך, במשחק, במפה האלקטורלית הוא צריך לשחק הגנה, הוא צריך לדאוג שלא ייפלו 46 אלקטורים שהראיתי קודם, להגן על, על כמה שיותר מדינות והחשובות שבהן, שהן בעיקר פלורידה ופנסילבניה עם מספר גבוה מאוד של מנדטים, של אלקטורים. בואו נסתכל על הסקרים, זה מה שנקרא ממוצע הסקרים הכלל ארצי, ממוצע משוקלל, מהאתר של נייט סילבר, נכון להבוקר זה העדכון האחרון, נכון לפני שעתיים זה היה העדכון האחרון, ביידן מוביל באופן עקבי כבר הרבה מאוד שבועות, חודשים אפשר להגיד, מתחילת הקיץ, הוא מוביל בפער שנע בין 7-9% פחות או יותר, הוא אפילו ליחך את הדאבל דיגיט, זה הפער נכון להיום, פלוס 8.6%. אם אגב משווים את זה לבחירות 2016, איפה הילרי קלינטון עמדה? באותה נקודה בדיוק, 48 שעות לבחירות, היא הייתה על 2.2%. יש הבדל, אוקיי? צריך להכיר בזה שיש הבדל. כשמסתכלים על מדינות המפתח, לפחות על חלק מהן, החשובות שבהן, אנחנו רואים פערים יפים מאוד, גדולים מאוד, במישיגן, וויסקונסין, פנסילבניה,
מדינה, פנסילבניה עם 4.9, נתון נראה טוב, אבל הוא נתון בעייתי, הוא יכול, היא יכולה להיות פה הפתעה, ויכולות להיות פה גם הפתעות שהן פחות בעולם האלקטורלי ויותר בעולם, נקרא לזה, הפחות טהור. אריזונה עם קפיצה יפה לעומת הבחירות הקודמות, פלוס 3.4 לביידן, צפון קרוליינה לגמרי במשחק, פלורידה במשחק, למרות שפלורידה, כמו שאומרים, כמו האמרה המפורסמת על כדורגל וגרמניה, פלורידה משחקים 90 דקות, ובסוף בית המשפט מכריע הפוך. ויש את ג'ורג'יה, גם היא במשחק, וכאמור, יש עוד כמה מדינות במשחק. עכשיו, האם הסקרים האלה מספרים לנו את כל הסיפור? תראו, האמירה שלי היא כזאת, מאוד סביר לפי הסקרים שביידן מנצח, מאוד ברור לי, ואני גם אתייחס לזה, מה יכול לקרות כדי שביום רביעי יסבירו, אני אסביר אחרת למה הוא לא ניצח, מה מנע ממנו את הניצחון. מה צריך לי, האם התמונות האלה של סוקרים אוכלים חרקים בשידור חי יכולות לחזור גם ב-2020? כן. לא, זה לא יהיה דבר מאוד קל, אני לא מעריך שזה מה שצפוי לקרות, אבל בהחלט יכול לקרות, ואם זה יקרה, זה יקרה בעיקר סביב פנסילבניה ומטה, ממה שראיתם מהעמודה הקודם. למה אני חושב שזה פחות צפוי הפעם? טווח הטעות הסטטיסטית שב-2016 הלך על המקסימום, המקסימום שם זה מה שתפס בסוף, גם אם הולכים על המקסימום הזה לפי הנתונים של הסקרים ב-2020, טווח הטעות הסטטיסטית הזה עדיין מאפשר ניצחון של ביידן, זה דבר אחד. המרוץ ב-2016 היה מרוץ הרבה יותר תזזיתי, הרבה יותר הפכפך, הפער של הילרי קלינטון היה פער שברירי מלכתחילה, המרוץ של ביידן מאוד יציב, מאוד עקבי, ודבר נוסף, ביידן דורך במשבצת של ה-50% תמיכה, כמעט בכל סקר ארצי שנעשה, בפער עם מעט מאוד מתנדנדים, מעט מאוד תומכי מפלגה שלישית, ועוד דבר, בבחירות 2016, בשבועיים האחרונים, הסוקרים החדים יותר שעקבו אחרי הנתונים, זיהו איזשהו שיפט, זיהו איזושהי מגמה שהולכת ומשתנה. האם הפרשנים ידעו להתייחס לזה? אנחנו מבינים שחלקם לא, רובם לא, אבל הסטטיסטיקאים זיהו דברים. הם לא מזהים את זה בבחירות 2020, זה לא נראה כרגע, ולכן אם אנחנו מדברים על טעויות ברמת הדגימה הסטטיסטית של 2016, סביר מאוד להניח שבהיבט האלקטורלי הבחירות האלה אמורות ללכת לביידן. אגב, היחיד, הנשיא המכהן היחיד שהצליח לחזור מפערים כאלה, היה הארי טרומן ב-48, ועשה את זה הרבה לפני היומיים האחרונים למרוץ, כך שאנחנו לא שם. בואו נסתכל קצת על אפשרויות אלקטורליות לקראת יום שלישי. יש לנו את האופציה הזאת של ניצחון משכנע של ביידן, אני חושב שהיא אופציה די סבירה בהתחשב בנתונים היום, שבה הוא לוקח גם את שלוש המדינות שעבדו להילרי ב-2016, וויסקונסין, מישיגן ופנסילבניה, הוא לוקח אולי גם את פלורידה, אולי את נורת' קרוליינה, אולי את שתיהן, את אריזונה, משהו ככה שלא משאיר ספק שביידן לקח את הבחירות האלה, זה תרחיש אופטימלי מבחינתו, לא, אני חושב שהוא תרחיש די סביר, באותה מידה כמו שתרחיש צמוד יותר, כמו התרחיש הזה, יכול להיות גם הוא רלוונטי. על התרחיש הזה אני אגיד דבר אחד שחשוב מאוד לזכור, בחירות בארצות הברית מתנהלות, הבחירות הכלליות מתנהלות בסוף ברמת המדינות וכל מדינה עם החוקים שלה. במדינות המידווסט, פנסילבניה לצורך העניין נגדיר אותה כמדינת מידווסט, במדינות האלה הספירה היא ספירה מאוחרת, חלק מה פתקי הצבעה מתקבלים בדואר בכלל רק יומיים שלושה אחרי שהבחירות הרשמיות הסתיימו, והספירה יכולה להיות איטית, היא יכולה לקחת הרבה מאוד זמן, וכאן יש פתח לניצחון שהוא לא ניצחון של טראמפ, כלומר, הכרזה מוקדמת, וטראמפ בונה את התרחיש הזה, אני מניח שרובכם רואים בעיתונים, מדובר על זה הרבה מאוד בימים האחרונים, טראמפ בונה את התרחיש הזה כבר הרבה מאוד זמן, אני אמחיש לכם באמצעות קטע קצר מאוד מתוך סרטון מאתמול בעצרת שלו בפנסילבניה, משפט קטן שהוא אומר כבדרך אגב, בואו נשמע ונתייחס.
there's a headwind. You know what the headwind is? That there's a possibility if Biden wins, you're going to have a stock market collapse, the likes of which you've never had. You will have a collapse. So that's our headwind. If we win on Tuesday, or thank you very much, Supreme Court, shortly thereafter, if we win, let me tell you, if we win, you're going to see a stock market that's going to go like a rocket ship. 401k. כן, מה שביידן אומר פה בעצם, מה שטראמפ אומר פה בעצם, אם אנחנו מנצחים ביום שלישי, או תודה רבה לבית המשפט העליון מיד אחר כך, הוא מתייחס פה לתרחיש פנסילבניה, תרחיש שהוא בונה אותו כאמור הרבה מאוד זמן, שבו פנסילבניה לא מוכרעת או מוכרעת יותר לטובתו בערב הבחירות, קולות רבים עדיין לא הגיעו, חלקם עדיין לא נספרו, וטראמפ מכריז על ניצחון והולך עם זה לבית המשפט, ומה בית המשפט העליון יודע לעשות, אנחנו מכירים, זה בעצם תרחיש שמביא אותנו למצב של פלורידה 2000, בוש נגד אל גור. תרחיש שלישי זה ניצחון ממש ממש דחוק, שבמובנים מסוימים הניצחון הממש ממש דחוק הזה עשוי להיות יותר בטוח מהניצחון הדחוק שראינו קודם עם פנסילבניה עד הרגע האחרון, תרחיש שבו ביידן לוקח את, רק את מישיגן וויסקונסין מהחגורה הכחולה, אבל הוא מוסיף לזה את אריזונה, שלגמרי יש בה מגמות דמוגרפיות שהולכות עם הכחולים, ומוסיף לזה עוד אלקטור אחד מנברסקה, לא ציינתי קודם, השיטה היא המנצח לוקח הכל, אבל יש שתי מדינות בארצות הברית שבהן מחלקים את האלקטורים, נברסקה ומיין, גם בנברסקה וגם במיין יש לביידן סיכוי לקחת אלקטור אחד נוסף. תרחיש כזה מביא אותו לניצחון ממש ממש דחוק של 270-268, אבל סביר להניח שהניצחון כזה יהיה יותר קשה לערער מאשר הניצחון של פנסילבניה שנספרת ברגע האחרון. ויש לנו אפילו תרחיש של שוויון, תרחיש הייתי אומר אפילו מאוד ריאלי בבחירות האלה, שבו מישיגן וויסקונסין ואריזונה הולכים מטראמפ לביידן, זה מביא אותנו ל-269-269. למה שמתי פה תמונה של טראמפ ולא תמונה של טראמפ וביידן? משום שאם אנחנו מגיעים למצב כזה של שוויון בין שניהם, המשמעות של זה לפי החוקה האמריקנית, זה שלפי החוקה האמריקנית ולפי המצב כמו שהוא היום בבית הנבחרים, זה שטראמפ לוקח. החוקה אומרת במצב כזה שכל משלחת לבית הנבחרים שווה כל אחד וצריכה לתת את הקול שלה למי מהמועמדים, כשמסתכלים על המתמטיקה של הדברים האלה, פשוט לטראמפ יש יותר משלחות שהרוב בהם הוא רפובליקני, ולכן חד וחלק זה ילך לטראמפ, אלא אם תהיה איזושהי בגידה של אלקטורים לפני כן, אני מתקשה להאמין, אז זה תרחיש של שוויון. ויש לנו תרחיש של ניצחון דחוק של טראמפ, אמרתי את מה שאמרתי עליו כבר קודם, אני חושב שזה תרחיש לא מאוד ריאלי, ועדיין אפשר יהיה להסביר אותו, כנראה סביב פנסילבניה ואולי פספוס גדול מאוד של הסקרים. זה התרחישים האלקטורליים. אבל אם נקפוץ רגע הלאה, אז יש לנו תרחישים שהם מעולם אחר, תרחיש אחד שהוא מעולם אחר, תרחיש הכאוס. רמזתי עליו קודם בסרטון הקודם, אני אראה לכם עוד שני סרטונים קצרים, זה טראמפ נדמה לי בחודש יולי, מתחיל לבנות את הסיפור הזה של הצבעה במייל, הצבעה בדואר. טוב, לא כל כך שומעים את... לא כל כך שומעים אותו טוב, אז אני אגיד בגדול, טראמפ בונה מזה הרבה מאוד זמן את הטענה, עדיין מופרכת חייבים להגיד, שבחירות באמצעות הדואר הן בחירות שבהגדרה הן בחירות מושחתות, בחירות לא הוגנות, הוא עצמו אגב מצביע בדואר, אבל זה לא משנה, הוא עושה פה הבחנה בין absentee ballots, שזה קלפי נהדרים, פרקטיקה מקובלת וידועה בהרבה מדינות בארצות הברית, לבין בחירות המוניות באמצעות הדואר, הוא טוען שזו מערכת מושחתת, בעייתית, תפסים יאבדו, זורקים תפסים לנערות, הוא כבר הרבה מאוד זמן בונה את הטיעון הזה, והכל נועד בשביל רגע השיא, בשביל מצב שבו אם בסוף מדינה אחת, שבמקרה היא פנסילבניה, היא זאת שתצטרך להכריע, ואפשר על בסיס
אמירה של על בסיס ספירת הקולות של ליל הבחירות, שזה קולות, שזה הקלפי, אנשים שהצביעו בקלפי ביום הבחירות בפנסילבניה, לקבוע שהוא ניצח, כלומר הוא יקבע שהוא ניצח, על בסיס זה הולכים לבית משפט, ופה אנחנו, הכל פתוח, או אולי סגור אפילו. אז זה התרחיש, ואם להיות קצת יותר קונקרטיים למה יקרה במצב כזה, אז בואו נראה את התשובה שלו לקריס וואלס מפוקס ניוז לפני כחודשיים. You don't know until you see. It depends. I think mail-in voting is going to rig the election. I really do. Are you suggesting that you might not accept the results of the election? I have to see. Look, Hillary Clinton asked for the same thing. No, I asked you the same thing in the debate. There is a tradition in this country. In fact, one of the prides of this country is the peaceful transition of power, and that no matter how hard fought a campaign is, that at the end of the campaign, that the loser concedes to the winner, not saying that you're necessarily going to be the loser or the winner, but that the loser concedes to the winner and that the country comes together in part for the good of the country. Are you saying you're not prepared now to commit to that principle? What I'm saying is that I will tell you at the time. I'll keep you in suspense. Well, okay? Chris. And you know what? She's the one that never accepted her. I agree. She never accepted her loss. But she looks like a fool. Can you give a direct answer? You will accept the election? I have to see. Look. I have to see. No, I'm not going to just say yes. I'm not going to say no. And I didn't last time either. Whether... אוקיי, אז זה רוח הדברים, אנחנו מבינים שיש תרחישים אלקטורליים ויש תרחיש אחד שבו טראמפ באיזשהו אופן הופך את העניין האלקטורלי לעניין משפטי, ואנחנו יכולים לגרר פה שבועות רבים וגם יכולה להיות פה הכרעה בניגוד לרצון הבוחר גם ברמה של המדינות, לא רק ברמה הכלל ארצית, והדבר הזה פותח פתח להרבה מאוד תרחישים נוספים שעליהם אני לא אדבר עכשיו בהרצאה הזאת. אני אעבור לכמה מילים על המרוץ לסנאט, שהוא השנה לא פחות מרתק, לדעתי מהמרוץ לנשיאות. זאת תמונת המצב בסנאט, כמו שהיא היום, לרפובליקנים יש רוב של 53-47, אני אגיד רגע על השיטה של הסנאט, הסנאטורים שנבחרים נבחרים לשש שנים, אבל לא כולם נבחרים לאותם שש שנים, אנחנו בעצם, זה מתנהל בשלושה מחזורים, שלושה מחזורים, כל שנתיים, שליש מהסנאט עומד לבחירה מחדש. השנה עומדים לבחירה מחדש, 23 רפובליקנים ו-12 דמוקרטים. זאת התמונה, והאמת היא שזו שנה רעה מאוד להיות ברפובליקני שמתמודד לסנאט, בגלל האפיל, הפחות אפיל של טראמפ. השנה זה פוגע בהרבה מאוד מועמדים, ולכן יש לנו מגרש מאוד מאוד מעניין השנה בבחירות לסנאט, וככה הוא נראה. כל מה שמסומן פה בעיגול אדום עם איקס, אלה מושבים רפובליקנים, שלפחות לפי הסקרים, נראים מאוימים כרגע. חלקם מאוימים יותר, חלקם מאוימים פחות. סך הכל 11 מושבים רפובליקנים מאוימים, לעומת מושב דמוקרטי אחד, שלא סתם מאוים, הוא התהפך, הוא צפוי להתהפך, הסקרים פה חד משמעיים במדינת אלבמה. עכשיו, מתוך ה-11 מושבים רפובליקנים, לא כולם, אמרתי, תחרותיים באותה מידה, לפחות 4 או 5 תחרותיים מאוד. ועל 4 או 5 האלה הדמוקרטים בונים, ולכן אם יהיה לנו, אם כמה מהם יתהפכו, אז אנחנו צפויים לתיקו או ליתרון. אני מבין שאני אמור לסיים בקרוב, נכון יוכי? אוקיי, אז אני ירוץ מהר. בית הנבחרים עבר מהפך גדול בבחירות האמצע ב-2018, אני ממש כבר מסיים, הוא עבר מהפך גדול, הצטרפו אליו הרבה מאוד כוחות חדשים, ככה זה נראה, אנחנו, בבית הנבחרים המגמה צפויה להימשך, הדמוקרטים אמורים להמשיך לשלוט, אפילו להרחיב את השליטה, ואמורים להיכנס עוד כוחות פרוגרסיביים, עבור ישראל יש פה אמירה, בית נבחרים שהרבה פחות מתעניין בישראל, והרבה יותר בסוגיות חדשים, אחרות, אני מבין שאני צריך לסיים, אז אני אסיים בזה. בסדר? תודה רבה. יוכי, המיקרופון שלך סגור, תפתחי אותו. בסדר? כן. יופי, גיל, ממש תודה רבה. הראית לנו כמה שהתמונה, יש בה הרבה מאוד שכבות, מתחת לאדמה, מעל האדמה, בכל הממדים,
גם הצלחת לעשות לפחות לי סדר בתמונה הזו, ולהרחיב את הממשק עם כמה שהתמונה הזו הרבה יותר מורכבת ממה שלפחות לי היה נדמה. אז תודה רבה. אני מעבירה את רשות הדיבור לאלון פנקס. הצגתי אותו קודם, היה יועץ מדיני ל-14 חוץ, קונסול כללי בניו יורק, פרשן מוכר בתקשורת בארץ ולא רק בארץ, בכל מה שקשור לארצות הברית. אז אלון, בבקשה, הבמה שלך. תודה. תודה יוכי, תודה לאהו, תודה לגיל על הסקירה המעניינת. ערב טוב לכולם, תראו, אני אשתדל ב-25-30 דקות מקסימום, פחות אפילו ננסה זמן שיש לי, לא לחזור על דברים שגיל אמר, א', כי אין טעם לחזור, וב', אין טעם בחזרה עצמה, וב', כי אני מסכים עם כל מה שהוא אמר וחותם על כל מה שהוא אמר. אני אתחיל מאיפה שהוא הפסיק ואני אחלק את זה לשני חלקים ברשותכם. אחד, אני רוצה לדבר על הכשלים המבניים בשיטה האמריקאית, כי זה חשוב להבין. ושתיים, לקחת את זה טיפה לרמת מקרו, לזום החוצה, או 30,000 רגל, או כל הקלישאות, רק ברשותכם, מאז שגיל הכין את הסקירה, כלומר, בשעתיים, שלוש האחרונות, גיל, אני מניח פלוס מינוס, התווספו עוד 4 סקרים, והם די משמעותיים. שוב, צריך להיזהר מלהיות נרקומנים של סקרים, ואני קצת כזה, ואני מטיף לכולם לא להיות, אבל בכל זאת. הסקר האחרון שפורסם לפני שעה, פחות משעה, לפני שהתחלנו את הדיון הזה, הוא סקר משותף של NBC ושל הוול סטריט ג'ורנל, הסקר האחרון המקיף שלהם, והוא הראה, הוא סקר לאומי, הוא הראה 52-42 לטובת ביידן, שזה פער קונסיסטנטי עם כל הסקרים של וול סטריט ג'ורנל ו-NBC, זה נחשב לסוקר בדרגת איכות מאוד גבוהה. עכשיו, זה משמעותי משני טעמים. אחד, היסטורית, מעולם לא היה פער של 10% יומיים לפני הבחירות, למעט 1996, כשקלינטון הוביל נגד בוב דול בפער של 10.5%, וכך נגמרו הבחירות, בערך ב-10%. הסיבה השנייה שזה חשוב, הפער הזה, הוא גיל הראה בתחילת המצגת שלו שהילרי קלינטון ניצחה ב-2,860,000 ומשהו, זה כמעט 2.87 מיליון קולות, שזה שווה ערך היה ל-2.2% מסך המצביעים בבחירות אז, שהיו 130, בקירוב 137 מיליון הצביעו. 7% זה 10 מיליון. ביידן מוביל ב-10%. כלומר שתיאורטית יכול להיות מצב, וזה יוביל אותי לכשלים המבניים, תיאורטית יכול להיות מצב, חברות חברים, שביידן מנצח ב-7, 8, 10 מיליון קולות, ובגלל הקמומיות והעיוותים בשיטה, כפי שתיאר בתרחישים שלו גיל, טראמפ מצליח לכפות שוויון, לגרור את זה לבתי משפט, או אפילו ניצחון דחוק באלקטורים, להבדיל ממה שקרה בשנת 2000 בין אל גור לג'ורג' דאבליו בוש, אז גור ניצח ב-512,000 קולות והכל קם נפל וקם ונפל שוב בפלורידה, בסוף גור באקט די ג'נטלמני הודה בהפסד ואמר לא אמשיך לטלטל את אמריקה, כי אפשר היה גם להרער על הפסיקה של העליון, ובכל זאת הוא נהג בסוג של ג'נטלמניות, זה לא יקרה הפעם. אם ביידן מנצח ב-7-8 מיליון קולות, ואני מאוד שמרן וזהיר, כי לפי הסקרים זה מעל ל-10, אם ביידן מנצח בפער כזה, ובגלל הקולג' האלקטורלי, או הספירה האיטית בפנסילבניה, או מניעת הצבעות של אזורים מסוימים בג'ורג'יה, באזור אטלנטה, או בטקסס, בתוך וסביב הערים, יוסטון, דאלאס וסן אנטוניו, ושם הבעיות, אלו לא שמות שרירותיים של ערים, במצב כזה, אני לא רוצה לנבא שחורות ולהגיד גטיסבורג, אבל אנחנו נהיה קרובים מאוד להתפרעויות אלימות ברחבי ארצות הברית. זה כמעט לא חשוב מאיזה צד ומי יתחיל. זה מה שהולך לקרות, כי זה לא יעבור בשקט. אנחנו מדברים במילים כמעט סטריליות של בית מרקחת או סמינריון במדע המדינה על כאוס חוקתי ואנרכיה פוליטית ואי ודאות שלטונית.
אלו מילים וביטויים מאוד חשובים, אבל בפועל אנשים יצאו לרחובות. אתם אגב רואים את זה בטלוויזיה, שבכמה ערים גדולות הם מדפנים ושמים דיקטים על חלונות ראווה של חנויות, כי הם לא יודעים למה לצפות. עכשיו אני עובר לחלק היותר מהותי שלי. גיל תיאר לכם בדיוק רב את התרחישים השונים שיכולים להתרחש. עכשיו, תזכרו את הדבר הבא. אין, ואני אומר את זה בכוונה בשפה בוטה, לצורך השיחה בינינו, אני יכול גם למתן את זה, אבל בכוונת מכוון אני משתמש במילים האלה. אין שיטה יותר מעוותת, עקומה ולא ייצוגית מהשיטה האמריקאית, בקרב כל הדמוקרטיות המערביות, ואני כולל בזה את ישראל על ליקויי השיטה שלנו. והליקויים בשיטה האמריקאית הם בשלושה מפלסים. הראשון זה היצור הארכאי המגוחך והמטופש הזה, שנקרא הקולג' האלקטורלי, the electoral college. מה שנכון היה ב-1789 שחשבו עליו, לא נכון ב-2020, יתרה מכך. זה היה נסבל לאורך הרבה מאוד שנים, כי סך הכל ב-1876 וב-1888, בשתי מערכות בחירות היה יתרון בקולות לאחד וניצחון בקולג' האלקטורלי לשני, וזה עבר, ככה החליקו את זה. אבל הנה ב-20 שנים האחרונות, ב-2000 ושוב ב-2016, נכנס נשיא לבית הלבן שלא קיבל 50% מהקולות של המצביעים. יתרה מכך, וזה מביא אותי לעיוות השני, הסנאט. הסנאט אולי יותר מעוות. משום שהסנאט בנוי על עיקרון שאי אפשר לשנות אותו, גם לא חוקתית, של מדינה אחת שני סנאטורים, ללא קשר לגודל האוכלוסייה. הווה אומר שבקליפורניה, עם קרוב ל-40 מיליון אנשים, יש שני סנאטורים, ובוויומינג, עם 580 אלף אנשים, שזה פלוס מינוס תל אביב, אם כי בגודל של בריטניה, אבל בוויומינג, 580 אלף איש, גם שני סנאטורים. יוצא מצב שבעצם סנאטור מקליפורניה מייצג 20 מיליון אנשים, וסנאטור מוויומינג מייצג 250, 260, 270 אלף אנשים. עכשיו, איפה זה משמעותי? כשאתה מדבר, כמו שדיבר גיל, על רוב בסנאט. אז הנה, אז בוא נדבר לרגע על הרוב בסנאט. 53 סנאטורים הרפובליקאים בסנאט הנוכחי מייצגים, תקשיבו טוב, 14 מיליון קולות פחות מ-47 דמוקרטים. תראה מכך, יש באמריקה תנועות דמוגרפיות ומוביליות גדולה מטעמים כלכליים, איכות חיים וכן הלאה, ממדינות למדינות, ממסגי אוויר או מאקלימים שונים בתוך ארצות הברית. בשנת 2030, בשנת 2030, 70% מאוכלוסיית ארצות הברית תגור ב-15 מדינות. אפשר למנות אותם, אתם מכירים כולם את כל המדינות האלו, ניו יורק וקליפורניה ופלורידה וטקסס ואריזונה וזה. הווה אומר ש-70% מאוכלוסיית ארצות הברית תהיה מיוצגת בידי 30 סנאטורים. 30% מארצות הברית שגרים בדקוטה ובמונטנה ובוויומינג ובאיווה ובאיידאו ובאוקלאומה, הם יהיו מיוצגים בידי 70 סנאטורים. ואותו סנאט, שהופך להיות ל-30-70-70-30, הוא מאשר שופטים לבית המשפט העליון. כך שאם יש מצב שבו הנשיא ללא יתרון בקולות בבחירות, וסנאט שאיננו מייצג רוב, שולטים באמריקה. וזה המצב ב-25 השנים האחרונות, משום שמעשית, יש כיום באמריקה, אני מחלק את זה גס למפלגות, אבל כי זה מה שנוח לנו לצרכי המחשה, אבל למעשה זה לא רק מפלגות, זה דרך חיים, זה אידיאולוגיה, מה שיעביר אותי לנושא הבא, אבל מיד. יש כרגע באמריקה מפלגת רוב שהיא המפלגה הדמוקרטית. המפלגה הדמוקרטית היא 55%, זה ניכר גם בבחירות, לא עוד ב-2016, אלא גם בבחירות לקונגרס ב-2018. הרפובליקאים הם מפלגת מיעוט, וזה מביא אותנו לפרופיל הסוציו תרבותי אתני של הקואליציות שבארצות הברית, ופה זווית המאקרו שאני מנסה לפתוח לכם. מה שאנחנו רואים פה בארצות הברית, ואני אקדים ואומר את הדבר שהוא בעצם המסקנה שלי, גם אם טראמפ יובס, לא רק יפסיד, יובס, כלומר שג'ו ביידן יקבל למעלה מ-300,
למעלה, 10 מיליון קולות בפופולר ווט, בקולות אמיתיים, ומעל ל-335 קולות אלקטורים, וזה יחשב ללנדסלייד, ותבוסה, וצונמי, וגל כחול, וכולם יתחרו אחד בשני, ולתת לזה שם יותר קליט ויפה. גם אם טראמפ ייעלם ויברח לקוריאה הצפונית, או למר אלארגו באיזה ראש, ילך להתעסק במשפטים שלו, הטראמפיזם לא ייעלם איתו, כי הטראמפיזם הוא הרבה יותר חזק ומושרש מטראמפ האיש. המפלגה הרפובליקאית כולה הלכה למחוזות האלה, במשך 3 או 4 שנים האחרונות כולם אמרו, איך הרפובליקאים, יש שם הרי אנשים טובים ואנשים נורמליים ואנשים ערכיים ושמרנים מהזן הישן, הם עזבו חברים, הם עזבו. יש פה אנשים יותר ותיקים ממני בשיחה הזאת, שזוכרים שמות, ריצ'רד ניקסון וברנט סקוקרופט וג'יימס בייקר והנרי קיסינג'ר וג'ורג' שולץ, ואד ג'רג'יאן, וג'ורג' בוש האבא, וג'ורג' בוש הבן, וג'ורג' בוש האח. חברים, האנשים האלה לא יכולים להיבחר היום בכלל במפלגה הרפובליקאית. עד לשם היא הלכה, זה הטראמפיזם. ופה אני מגיע לשתי הקואליציות, שבעצם מנסות לנצח את הבחירות האלה, כי בעיני חלק גדול מהאמריקאים, הצד שמתנגד, חייבים לציין, הצד שמתנגד לטראמפ ורואה בניצחון שלו איזה מין סטייה נוראה מהמסלול ההיסטורי, הם הגיעו למסקנה הבאה. אם טראמפ, אני מדבר עכשיו על 2017 ו-18 ו-19, אל תוך השנה הנוכחית, אל תוך 2020. ההנחה היא כזאת, אם טראמפ מובס, אנחנו יכולים להתייחס את זה כאל תקלה במערכת, אברציה, איזה מין סטייה לא נעימה, כל מיני מדינות עוברות את זה, מלחמת מאסף של מיעוט שנאבק על ערכים שלו, אבל הנה הסדר חזר על כנו, וכמו שיוכי אמרה בפתיח שלה, אנחנו יכולים לשים אדם על הירח במהירות ולנצח כל מלחמה, וזו עדיין המדינה או המעצמה, על אף שהיא נשחקה בכמה מימדים, אין אף מעצמה שמשתווה לה בריבוי המימדים שבהם היא חזקה, צבאי, טכנולוגי, מדעי, כלכלי, דיפלומטי, מדיני וכן הלאה. עכשיו, בפועל ניצבות אחת מול השנייה פה, וזה לא משנה שזה טראמפ וביידן, אלא אני מדבר כרגע על הבוחרים. יוכי, אני מקווה שזה לא את משאירה לי הודעות לקצר. סליחה על חוסר הקשב. יש פה שתי קואליציות. אנחנו נקרא לה, או אני אקרא לה, או אחרים קוראים לה, בשמות, אחת היא מה שנקרא טרנספורמטיב ואחת היא רסטורטיב. למה הכוונה? יש קואליציה דמוקרטית שמנסה לעשות טרנספורמציה לאמריקה, להעביר אותה לחברה הרבה יותר מגוונת, הרבה יותר רבגונית תרבותית, הרבה יותר מולטי אתנית, הרבה יותר ליברלית, הרבה יותר פרוגרסיבית, מבלי לפגוע בזכויות של המיעוטים השמרניים יותר, של המיעוט השמרני יותר. הפרופיל של הקואליציה הזו, שהוא למעשה גם הפרופיל הצבעה והפרופיל בוחרים של קלינטון ב-2016, אבל במידה רבה יותר אפילו בגלל ההתלהבות והאנטי והתיעוב העמוק כלפי טראמפ, זה גם הפרופיל כרגע. זה בדרך כלל אישה לבנה עם תואר אקדמי שגרה בפרברים. היא מה שמעבירה את הדמוקרטים ממצב של 50% ל-55%. היא גרה בעיר גדולה, לכן מדינות כמו צפון קרוליינה וג'ורג'יה ואריזונה, פתאום על פי התרחישים שתיאר פה והמפות שהציג פה גיל, המדינות האלה פתאום, הן יכולות להצביע בסוף רפובליקאי, אבל זה קרוב מאוד וצמוד מאוד, בגלל גידול בערים, השכלה גבוהה ונשים הרבה יותר עצמאיות. כמובן שזה נשען על איגודים מקצועיים ושחורים ו... שני שליש מהלטינים, שצריך להיזהר בעניין הלטינים מלעשות הכללה, יש לנו איזה נטייה להגיד הכל הלטיני והכל הלטיני, הכל הלטיני הוא לא הומוגני, מי שמכיר את הלטינים ברחבי ארצות הברית יודע שאין שום דמיון, זה שני עולמות שונים, הקובני במיאמי, הפורטוריקאי בניו יורק והמקסיקאי בדאלאס, טקסס או בלוס אנג'לס, קליפורניה. אלו אנשים שונים שבגלל הכיבוש הספרדי במאה ה-16 וה-17 כולם מדברים ספרדית. אין שום קשר ביניהם. שום קשר ביניהם. לא בתפיסות הפוליטיות, לא בערכים, לא בשום דבר. אבל הקואליציה
שרוצה לשנות את אמריקה הטרנספורמטיבית, היא זו שנשענת גם על שני שליש מהלטינים, אחרי שהסברתי שהם לא כולם מקשר אחד. בצד השני יש אמריקה שנלחמת מלחמת מאספת, זה צריך להבין. זה אמריקה לבנה, נוצרית, עם אלמנטים גזעניים, לא בכולה ואפילו לא ברובה, אבל אלמנטים גזעניים חזקים. היא גרה בערים, האמריקה הזאת גרה בעיירות של למטה מ-50,000 איש, או באזורים כפריים, עיירות קטנות, כפרים קטנים, מין הסתעפויות נחשיות כאלה של פרברים של עיירות. זו אמריקה שמבחינה כלכלית מפגרת, שלא תהיינה אי הבנות, אם מוציאים את ניו יורק, קליפורניה ומסצ'וסטס מארצות הברית, אנחנו מקבלים סומליה עם 3,600 ראשי קרב גרעיניים, זה הכל. קחו מדינה כמו פנסילבניה, שעליה, שמתנדנדת עכשיו, שעליה בשעתו אמר ג'יימס קרוויל, היועץ האסטרטג הפוליטי המפורסם של ביל קלינטון, האיש שהמציא איזה, זה הכלכלה טיפש וכן הלאה, הוא דיבר על פנסילבניה בבחירות 2012, ואמר שפנסילבניה, אם אתה מוציא החוצה את פילדלפיה, את פיטסבורג, קיבלת אלבמה בלי המבטא היפה. זה היה הדרך שלו לתאר את הרפגוניות במדינות האלה, ואת השסע ואת הכיתוב. ולכן הקואליציה הזאת שמנסה להילחם, טראמפ ייצג אותה באופן מושלם. כי נמאס להם שמדברים ספרדית בסופרמרקט, נמאס להם שבהוליווד ובניו יורק אומרים להם מה מותר ומה אסור להגיד מבחינת פוליטיקלי קורקט, נמאס להם שיש מצדי להט"בים כל שני וחמישי, נמאס להם שמפעלים מסגרים ועוברים למלזיה, להונג קונג, למקסיקו או לרפובליקה הדומיניקנית, נמאס להם שאנשים משכילים ומומחים אומרים להם מה נכון ומה לא נכון מבחינת איך לחיות. הם מרגישים שכל הקירות סוגרים עליהם. זו אמריקה, לבנה, נוצרית, שהולכים לכנסייה, אין שם שום סוג של דגש על השכלה גבוהה, וזו אמריקה שנלחמת עכשיו על חייה הכלכליים, התרבותיים והאידיאולוגיים. בלית ברירה ובכורח הבטלה, הם גם שונאים ממשלה, כי הממשלה בין השאר לוקחת מהמיסים, אז הם מתארגנים במיליציות ומוצאים סימוכים בחוקה, יש כל מיני מיליציות שאנחנו, כמו המיליציה שניסתה להשתלט על בית מושלת מישיגן לפני שלושה חודשים, כמו מיליציה מאוהיו שאמרה שהיא מוכנה, כמו המיליציות האלה שטראמפ קרץ להם ואמר, תעמדו מוכנים, stand down and be ready, and stand ready, תהיו מוכנים, הם חמושים, חברים, בארצות הברית הרבה יותר קל לקנות AR-15, שזה M16 יותר טוב קצת, מאשר כדורים נגד כאב ראש בלי מרשם, הרבה יותר קל. והאנשים האלה הם חלק מאמריקה, הם לא אמריקה אמיתית כמו שנוהגים להגיד אצלנו, מה אתם מסתובבים בניו יורק או בוושינגטון או בשיקגו או בלוס אנג'לס, אתם לא מבינים שאמריקה, לא, לא, לא. בניו יורק ובדרום פלורידה ובאורנג' קאונטי בקליפורניה גרים 60% מהאמריקאים. האמריקה האמיתית, אין דבר כזה אמריקה אמיתית, אבל הגענו לנקודה על ציר הזמן ההיסטורי, שבו הקואליציות האלה מתנגשות. ולכן כשאנחנו מסתכלים במבט על, אפשר להבין, הרבה אנשים יש בהם איזה סוג של תהייה ופליאה, מה, הם לא מבינים מי זה טראמפ, הם לא רואים שהוא שקרן פתולוגי, הם לא רואים שהוא לא שהוא מבזה את מוסד הנשיאות. אני מצטט, אני לא מביע דעתי, אני מצטט את הטענות של הליברלים שפוערים עיניים מופתעות ולא מבינים איך דבר כזה נפל עליהם. מה הם לא מבינים? התשובה היא, כן, הם מבינים. הם אפילו לא כולם אוהבים את טראמפ, רק מה? הם שונאים את השונאים שלו עוד יותר. מי שרוצה לעשות הקשים לארץ שיהיה בריא. הם שונאים את השונאים שלו עוד יותר. את האליטות, את האוניברסיטאות, את דוקטור פאוצ'י שאומר להם לשים מסכה, את ה-CDC שאומר להם שימותו אנשים. מה טראמפ אומר להם בפנים, מה הוא חושב? נוח להם עם זה, נוח להם עם תרבות ההכחשה הזאת, על זה הם נלחמים, ולכן זה מדהים אנשים מסוימים, במיוחד אני רואה את זה בכתיבה באירופה, גרמנים, הולנדים, בריטים, הם פשוט המומים מאיך עדיין, למרות ניצחון מסתמן לביידן והסקרים, והכל טוב ויפה, וזה מובהק, בסדר, אבל איך זה ש-45%, או 43%, 46%, מה, אמריקה הגדולה, אמריקה 20 טריליון דולר,
תוצר מקומי גלמי לשנה, אמריקה שהגיעה לירח כבר לפני 51 שנים, אמריקה שיכולה לשלוח טיל שילך לכתובת של כל אחד מאיתנו בכל רגע נתון, להיכנס דרך הארון, האמריקה הזאת הולכת עם אדם כמו טראמפ? והתשובה היא כן, כן, האמריקה הזו הייתה קיימת גם אז, כשנחתו על הירח ב-69, והיא תתקיים גם אחרי טראמפ, אבל האיזונים שבה משתנים, ולכן הבחירות האלה הן כל כך קריטיות. הערה אחרונה, יש לנו עוד זמן? קושי. הערה אחרונה, ברשותכם. עוד מוקדם, אנחנו יומיים לפני הבחירות, 48 שעות לפני הבחירות, כמו שאמר בצד הגיל, אני מציע לאף אחד לא להישאר ער או לא לשים שעון מעורר מכוון בכוונה ל-6 או 7 בבוקר, בסבירות די גבוהה לא תהיה תוצאה מוחלטת, יכול להיות סימן, יכול להיות שפלורידה וג'ורג'יה תהיינה תוצאות וזה יעיד לאן זה הולך, אבל ממש לא בטוח. אבל מוקדם בשלב הזה להגיד, אוקיי, מה יהיה אחרי ניצחון של ביידן? עד כמה ארצות הברית תשתנה, עד כמה המדיניות חוץ תשתנה, עד כמה המדיניות במזרח התיכון תעבור תמורות, אם בכלל היחס לישראל, האם זה יושפע, אני שומע כל מיני אנשים מאושרים עד הגג כל פעם שהם רואים סקר שטראמפ מפסיד, כי הם משוכנעים שזה ישפיע לרעה על נתניהו, אני לא בטוח שזה יקרה בטווח המיידי, אני גם לא רואה בהכרח את הקשר, אבל אוקיי, כל אחד, אנשים מסדרים לעצמם את הראש לפי נוחות, וקוטפים את הפירות הכי נמוכים ואת את הדובדבנים הכי יפים, בסדר, סליחה שהרבבתי קלישאות. אבל אני כן רוצה להגיד לכם דבר אחד, אני רואה איך עוקבים בעולם אחרי הבחירות האלו. אני כן רואה ועוקב, בלי קשר אם הוא צודק או לא צודק במדיניות עם סין, בלי קשר אם הוא צדק או לא צדק לגבי הביטול הסכם נפטה, אני כן רואה את האובדן אמינות של ארצות הברית בארבע שנים האלה. אני לא נכנס כרגע לשאלה עד כמה זה משפיע עלינו, התשובה היא כן, זה משפיע עלינו, לא לשם כך התכנסנו יומיים לפני הבחירות. יש אובדן אמינות. מ-1945 מתקיים פקס אמריקנה, מתקיים סדר עולמי שארצות הברית לא רק הקימה, אלא ניהלה. לא רק ניהלה, אלא קבעה סדרי עדיפויות. לא רק קבעה סדרי עדיפויות, אלא הייתה הבורר, המתווך והפוסק, כאשר היו אימותים אזוריים בין גיאופוליטיים, או אימותים בנושא סחר או שיתופי פעולה בינלאומי. ארצות הברית היא זו שבנתה את מערב אירופה החדשה, וארצות הברית בנתה בריתות בכל העולם. כן, היה הקשר, מלחמה קרה, בלימת קומוניזם, ברית המועצות, הכל נכון. את זה טראמפ התחיל לפרק. צודק או לא צודק, שאלה נפרדת, יש טיעונים לכאן או לכאן. במידה מסוימת, גם אובמה התחיל לפרק את זה, במובן של נסיגה אמריקאית הדרגתית. אבל מה שטראמפ הביא לארצות הברית ועשוי להשתנות במקרה וביידן ינצח, ובזה אני אסיים, זה החזרה הדרגתית של האמינות האמריקאית. כי תראו, מאז 1945, כשנשיא ארצות הברית דיבר, בין אם אהבת או לא אהבת, אהבנו, לא אהבנו, את מה שהוא אמר, הקשבנו, כי הייתה מאחורי זה גם אמינות, גם רצינות, וגם ידעת שזהו זה. ארצות הברית החליטה ככה. בטח אנחנו בישראל, שביטחונה הלאומי של ישראל, נשען בכמה וכמה מימדים על הקשרים עם ארצות הברית, או הדימוי של הקשרים עם ארצות הברית. כל זה התפרק. כשאתה מחבק את קים ג'ונג און, שאני באופן אישי נורא אוהב, אבל כשאתה טראמפ מחבק את קים ג'ונג און, ובדרך מזלזל ביפן ובקוריאה הדרומית, ומפרק את הברית איתם, זה מדאיג אותם. כשאתה גיבור גדול ומטיל סנקציות על סין, והם מטילים עליך בחזרה, גם אם אתה צודק, אבל לא בונה מארג שלם של בריתות, ונותן להם פלוס מינוס לנהל את ים סין הדרומית, ווייטנאם, קמבודיה, מלזיה, פיליפינים, לא יודעים עד כמה אתה רציני, זה פוגע. כשאתה אומר שאתה תוציא חיילים מכל מקום בעולם, זה פוגע. כשאתה יוצא מההסכם הגרעיני עם איראן, בין אם צדקת או לא, אבל אתה לא מציע שום חלופה, זה פוגע באמינות שלך. כשאתה מתחנף לארדואן ולא מבין שכל העולם הערבי שונא אותו, וכולל ישראל דרך אגב, זה פוגע. כשאתה מאיים לפרוש מנאטו, בגלל שגרמניה או צרפת או איטליה או הולנד או בריטניה לא שילמו את מה שלך נדמה, ובצדק, כחלקן, בתור החלק היחסי ההגון שלהם, אתה רק מאיים, אתה מחליש את הברית. כשאתה
כשאתה לא מגנה 4 שנים את פוטין הבריון אלף פעם על שום דבר, זה מחליש. פה אני מגיע לנקודת סיום. השיטה המעוותת הזאת שהתחלתי ממנה, והמאבק הזה בין הקואליציות, יכול להיות שישימו את ביידן בבית הלבן. ולגבי השאלה האם ביידן מתאים והוא בן 78 והוא לא נראה נורא מתעניין והוא לא, יש לי תיאוריה אחרת. בתנאים הנוכחיים לאור 3.5 השנים, כמעט 4 השנים האחרונות, ביידן הוא המועמד האידיאלי. אני לא בטוח שאובמה או קלינטון מתאימים יותר ממנו בעת הזו. ואם זה יקרה, אז הדבר הראשון, אני חושב, שאנחנו נראה בעולם, יותר נכון שנראה, אנחנו נשמע, זה סוג של הנחת רווחה. לא הסתיימו הבעיות, לאמריקה יש בעיות פנים, לאמריקה יש בעיות חוץ, זה לא פותר את כל מוקדי הסכסוך והבעיות בעולם, אבל אני חושב בזהירות, ופה אני באמת באמת מסיים, שניצחון של ביידן זה סוג של זריקת הרגעה לעולם. ניצחון של טראמפ, business as usual. הכל יימשך כמו שהיה עד עכשיו. מי שאוהב את זה, מוזמן להצביע לטראמפ. תודה לכם. יוכי, תפסחי רק תמיד. או, בטוח. יופי, ממש, קודם כל תודה רבה לשניכם, כי כל אחד נתן את החצי מתוך השלם, ופרסתם לנו תמונה, קודם כל גיל, לפחות ליומיים הבאים אנחנו קצת יותר יודעים, לא בטוח שיותר רגועים, ואלון, באמת הצגת תמונה מאוד עשירה, מעניינת, אז תודה, ממש תודה. עכשיו אהוד שפירא ממתג ינהל כמה דקות עבורנו את הדיון. בבקשה. אוקיי, יש פה... קודם כל, תודה רבה, היה מרתק. ובמילה אחת אפשר להגיד, החכמנו. אין פה כל כך שאלות, אלא יותר אמירות, כל אחד מאזרחי ישראל שלא מצביעים באמריקה, אני רואה פה שחלק מהם מביעים את דעתם. יש פה שאלה, איך יהיה ביידן לישראל אם ינצח? אני אקח את זה, כי אלון כבר התייחס לזה קצת. תזכור, רק תזכור שאתה עובד מדינה. כן, כן. זוכר את זה היטב. אני חושב שביידן, מבין החלופות שהיו בפריימריז הדמוקרטיים, ביידן הוא החלופה היותר נוחה לישראל, זה כביידן, אוקיי? אני דילגתי על החלק בהרצאה שלי, שבו הצגתי את התהליך שעובר על בית הנבחרים האמריקני, שהוא אולי תהליך שמייצג, לא אולי, הוא תהליך שמייצג את המחנה הראשון שאלון התייחס אליו, הפרוגרסיביות, המחנה, אותה אישה לבנה שגרה בעיר ובעלת תואר אקדמי. נכנסים פה כוחות חדשים לתוך המערכת הפוליטית. רציתי להציג לכם מקודם חבר חדש בשם ג'מאל באומן, שאמור לקחת, לא אמורות להיות פה הפתעות, הוא אמור לקחת את המחוז ה-16 של ניו יורק, והוא מחליף ידיד ישראל גדול, דמוקרט אחר, שכיהן 30 שנה בבית הנבחרים, אליוט אנגל, הוא מחליף אותו. עכשיו, זה לא שג'מאל באומן נגד ישראל, אין לו שום דבר נגד ישראל, הוא אפילו מתנגד ל-BDS. זה פשוט שזה פחות מעניין את הכוחות הפרוגרסיביים, ישראל פחות מעניינת אותם, ובמובנים מסוימים יכול להיות שאם יהיה צריך לתת איזשהו אתנן, האוהל פה, האוהל של דמוקרטים, הוא אוהל מאוד רחב. יש הרבה מאוד כוחות, יש אנשי מרכז, יש אפילו שמרנים דמוקרטיים, ויש את הפרוגרסיביים. אם יהיה צריך לזרוק עצם למחנה הפרוגרסיבי כדי לשמור על לכידות המחנה, יכול להיות שישראל תהיה העצם הזאת. זאת יכולה להיות המשמעות של הדבר הזה. ולכן זה המשחק פה הוא מורכב, אם ביידן לוקח, אני חושב שישראל בכל מקרה יורדת בסדר העדיפויות, כי ארצות הברית היא עסוקה בללקק את פצעיה ולאחות את הקרעים, שלא ניתנים לאיחוי, אבל משהו צריך לנסות לעשות, ויש הרבה סוגיות פנים על הפרק, ויש הרבה רפורמות שצריך לממש, וישראל תהיה, ישראל ואולי בכלל מדיניות החוץ יהיו משניים באירוע הזה, בשנים הקרובות. אהוד, אני יכול להוסיף משהו? בבקשה. אני אעשה את זה בקצרה. השאלה היא כמובן הייתה, ביידן טוב לישראל, רע לישראל, איך הוא יהיה לישראל, מה הוא יעשה עם ישראל, ומה זה יהיה שונה.
גיל ענה על זה. אני רוצה להגיד משהו אחר, אבל אני טיפה גולש לפוליטיקה, לא בכוונה או לא זה, אבל אין דרך להגיד את זה אחרת. 10 שנים יש פה ראש ממשלה שמזניח את מפלגת הרוב בארצות הברית. 10 שנים יש פה ראש ממשלה שמזניח את המפלגה הדמוקרטית. הוא החליף את יהודי ארצות הברית ש-75% מהם מצביעים לדמוקרטים, כי הוא חושב שהם חלשים וליברליים שגרים באפר ווסט סייד של מנהטן, והם לא מבינים את הקשיים הקיומיים שלנו, הכל טוב יפה. הוא הזניח אותם והחליף אותם באבנגלים. החליף אותם באבנגלים. הוא ב-2012 באופן פעיל ניסה לעזור למיט רומני להיבחר, וזה לא הצליח. הוא ב-2015 הלך מאחורי הגב של הנשיא ושל הקונגרס ושל סגן הנשיא ביידן, כדי לנאוג נגד איראן. נאום חשוב, נאום בנוי לתלפיות, הכל טוב. נוצר שם קרע. גיל הזכיר את באומן, יש 20 באומנים. אגב, באומן לא ניצח בגלל שינויים, באומן ניצח כי ואני מכיר טוב את המחוז הזה, משום שאליוט אנגל פשוט הזניח. אליוט אנגל התאהב להיות יושב ראש ועדת החוץ של בית הנבחרים, והתעסק עם קוריאה וישראל, זה נורא מרתק וזה סקסי וזה, ושכח את גברת כהן וגברת סמית, שלא פינו להן השפעה ולא דאגו לזה. בסדר, זה קורה אחרי 16 שנים שאתה שם. אבל נכון שישראל לא בעדיפות, אני חותם על כל מה שגיל אמר, אבל יש פה מלכת מתחת לביידן, מתחת לקמלה הריס, יש רוב דמוקרטי ודאי בבית הנבחרים, 50-50 רוב בסנאט, שכועסים על ישראל. הם כועסים על ישראל כי הם כועסים על נתניהו. ואין להם כרגע בעלי ברית בישראל, ונתניהו יכול עד מחר להגיד שהוא המציא את הבייפרטיזנשיפ, אבל הוא נחשב בעיניהם כמחרב הבייפרטיזנשיפ. וצריך לזכור את זה, ואני לא נכנס כרגע לבקר אותו מהותית, כי בחלק הוא צדק ובחלק הוא טעה, זה לא העניין. זה המצב, וכל מי שמתכחש לו, כי ביידן אוהב את ישראל ואומר, הכל בסדר, טועה. אוקיי, מצב מורכב ומעניין. אחד מהדברים שבולטים מהתוכנית שלנו היום, שאנחנו נשמח לארח אתכם פה לאחר הבחירות, ולשמוע אתכם, לעשות משדר נוסף, צופה פני עתיד, למרות שאנחנו יודעים למי ניתנה הנבואה, אז כבר יש לכם הזמנה מאיתנו למשדר נוסף. בואו נראה אם יש לנו עוד שאלות. יש יותר אמירות, יש פה אמירה שביידן הוא סכנה לעולם, וצד שני טראמפ סכנה לעולם, אז כולם סכנה, זה בסדר. אם כולם סכנה, זה בסדר. אני לא רואה פה עוד איזשהן שאלות. מישהו מבקש התייחסות קצת יותר על האבנגליסטים, אם אפשר לשמוע עליהם קצת. גיל. אלון, האמת שיצא על זה עכשיו סרט נהדר בערוץ 11, אני פשוט ממליץ לראות את הסרט, קצרה יריעה, אבל אנחנו מדברים פה, מדובר פה על קבוצה משיחית למדי, משיחית מאוד, ישראל עבורה היא כלי, אני רגע מתייחס לזה בהקשר הישראלי, הם עבור גורמים בישראל ארנק, נקרא לזה ככה, והקשר הזה הוא קשר, אלון אמר את זה, אני צריך להיות קצת יותר זהיר, הקשר הזה הוא קשר בעייתי למדינת ישראל, אני חושב. הוא מחייב אותנו לדברים, כשבסופו של דבר הדבר הזה מנהל באיזשהו אופן את המדיניות האמריקנית. אוקיי. גיל, אתה רוצה להוסיף? לא גיל, אלון. כן, תראו, האבנגליסטים הם 75 בערך מיליון בארצות הברית. 80% מהם מצביעים לטראמפ. יש אגב שחיקה של איזה 6-7%. היא לא נורא משמעותית, אבל היא סמלית. הסיפור של האבנגליסטים ממדינת ישראל, אתם מכירים. כלומר, מבחינה תיאולוגית, מה שמייחד את האבנגליסטים הם זרם בנצרות הפרוטסטנטית כמובן, הם בפטיסטים בבית התיאולוגי שלהם, אבל הייחוד שלהם הוא קבלת המקרא כלשונו, ללא פרשנויות וללא תוספות. המשמעות היא שהקמתה של מדינת ישראל או חידוש הבית הלאומי היהודי בארץ ישראל,
זו הוכחה לאמיתות הסיפור המקראי. ומכאן הם ממשיכים למחוזות שלהם, שבעצם, וזה כתוב בברית החדשה, צריכה להתקיים מלחמת, הרי ישו הלך והתיישב בכיסא לימין הקדוש ברוך הוא, הוא ירד פעם אחת, חזר למעלה, והוא יחזור רק אחרי שתהיה מלחמת גוג ומגוג, בארמגדון, יעני הרמגידו, בין הכופרים לזה. אנחנו דרך אגב הכופרים, רק שהקיום שלנו מאיץ את התהליך, אשר על כן גברת וויליאמס מטולסה אוקלהומה נותנת $100 בשנה לכל מיני חבר'ה שלוקחים ממנה כסף ובטעמים של חיזוק ישראל וביצור ישראל וכן הלאה. בהקשר הפוליטי אמריקאי הם הרבה יותר, גם בו צריך לזכור, הרבה יותר חשוב להם ההתנגדות להפלות, הרבה יותר חשוב להם הזכות להחזיק בנשק, ופי אלף יותר חשוב להם מישראל ומארמגדון מינוי שופטים פדרליים, מה שטראמפ עשה 220 פעמים, לא רק לעליון, בכל הערכאות, על מנת לאכוף את אותם ערכים שהם מאמינים בהם, כמו איסור הפלות, כמו, הם גם רוצים להכניס תפילה לבתי ספר, דבר שהיהודים מתנגדים לו. אבנגלים, אני אומר שוב, אפרופו שתי הקואליציות שמניתי, אבנגלים באופן כמעט חד משמעי, בטח 80% מהם בתוך הקואליציה שרוצה להחזיר את אמריקה לשנות ה-50. זוכרים את הסרט בחזרה לעתיד? עיירה, לבנה, שלושה שחורים, אחד יש לו מוסך, אחד מצחצח נעליים ואחד עושה מילקשייק. כל השאר לבנים, הכל נקי תמיד, הכל מצוחצח. לכולם יש ערכים, גדרות לבנות, לברדור, שברולט. אלה החיים, אבל מה לעשות שהעולם השתנה. ואבנגלים, 80% מהם לא כל כך מקבלים את זה. טוב. יופי, תודה. אהוד, קודם כל אני רוצה להגיד שזה לא פעם ראשונה שאנחנו ביחד בשידורים מקוונים, אבל בהחלט אנחנו נמשיך לעשות, יש לנו תוכניות משותפות להמשך. בעיקרון המלם עושה שידורים מקוונים בימי ראשון, חלקם יהיו בשיתוף איתכם כמובן, מטבע הדברים לא כולם, נעקוב ונשתף גם בהמשך. תודה רבה בשמי ובשם הנהלת המרכז למורשת מודיעין, המנכ״ל דודו צור, יושב ראש צביקה שטאובר, לדוברים, לכל המשתתפים, ולאהוד שפירא ממתג. אוקיי, אז תודה רבה לכם. אני מבקש לפני סיום להזמין את כולכם למשדר הבא שלנו ש מתחיל ב6:30, התוכנית אחד על אחד, שרוני סופר מראיין את השר יובל שטייניץ, עומד להיות רעיון עמוק מאוד ומעניין מאוד. רוני לא, איך אני אגיד ככה, רוני יודע לשאול את השאלות הנכונות בדרך כלל, יהיה פה מעניין מאוד, ואנחנו מאוד מודים לכם, ורק אמרת, תודה לאהוד, אז תודה רבה גם לאריק, השותף שלי, שבלעדיו זה לא היה מתקיים. לרקפת כמובן, אצלנו. כן, בוודאי, לרקפת, בוודאי. והתודה הכי גדולה לקהל שלנו. לכל מי שבא ושומע אותנו, תענוג לארח אתכם, ואנחנו מתראים, כנסו ב-6:20, 6:25, כדי שהכרטיסן של זום לא יעבוד קשה מדי ברגע האחרון, לנקב לנו את כל הכרטיסים. אז תודה רבה לכולם, תודה דודו, תודה ליוחי.